טוב. אני רוצה לדבר על שני הקלשים העיקריים שעלו בדיון הזה. הראשון מהם זה מה יביא ליותר ביטחון. השני מהם זה מה יקרה בפועל והאם זה סביר. ריבת אל אני לא הולך לעשות כי אנחנו מסכימים על שני הדברים שאמרו כאן האופ 2. זה נכון שזמן שנצטרך לכנס את הכנסת, נצטרך שחלק מרצון וכו', וזה דבר בעייתי, וזה נכון שזה מידע לא סביר לחלוק עם 120 חלקים, אם זה באמת מה שצריך לחלוק את המידע הזה. מה שכן ברור לנו, וזה כל הצדדים פחות או יותר הסכימו, שראש ממשלה שהוא תחת חקירה, יש לו הרבה דברים שיכול להיות, שיכולים לגרום לכך שהוא לא ינהל את המלחמה כמו שצריך, אוקיי? קודם כאילו זה שזה הסחת דעת מושלמת מהחקירה שלו ושחרבו לו בכותרות, זה משהו שכאילו ברגע שיש מלחמה אז לא שומעים עליו, זה משהו שנותן לו אינטרס להמשיך אותה. זה שזה ממצב אותו טוב כמנהיג העליון שכולם מסתכלים עליו, זה שגם גם כשהוא החליט את זה אז הוא היה באיזשהו אינטרס גיוני, עדיין יש לו, מאחורי הראש כל הזמן את האינטרס המסוים הזה של לא לסיים, לקבל עוד קרדיט ציבורי על המלחמה, וגם העובדה שהוא פשוט נמצא בלחץ נפשי בגלל חקירות ובגלל המלחמה, וגם נקודה שעלתה כאן גם מאופוזיציה, שהוא לא יכול לקבל החלטות בלי להיות חשוד שהוא מקבל החלטות לא נכונות, עוד שנייה, וכל זה הוא יכול, כאילו כל זה מסביר לנו למה הוא, למה המצב הזה שראש ממשלה שנמצא בחקירה, מנהל מלחמה, הוא לא טוב מבחינה ביטחונית, כן? זה לא דבר שהיינו מעדיפים אותו או רוצים אותו על פני המקרה השני. כן, בבקשה? אם אוהבים לדבר בקרוב הפסיכולוג על הלחץ הנפשי, ראש ממשלה נמצא בלחצים פוליטיים ואחרים דמים, ובדיוק לכן הוא נבחר, כי הוא אדם שיכול לתפקד תחת לחצים. סבא, מקבל את הנקודה על הנפשי. חושב שזה עדיין עומד עם כל שאר הסיבות שאמרתי. בסדר. אז דבר נוסף שהסכמנו עליו, וגם כאילו יאללה אמרה בנאום שלה, זה שלא יהיו לנו חברי קבינט סחטנים, ולא יהיו לנו ח"כים סחטנים. אוקיי? כאילו, זה גם הממשלה וגם פוליטיקה הסכימה שכל אחד ישתמש בזה למקום שלו, אחד אמר הקבינט, או אחד אמרו לנו, הקבינט יהיה, לא יהיה סחטן, כאילו, למה לא, כאילו, לעשות את זה? אין לו שום, כאילו, אין לו שום אינטרס. אמרו לנו ואמרו לנו בצד השני, לקחת את התשעה אנשים הנוספים האלה, גם להם יש כובד האחריות. אמרו לנו גם באופ אחד, ראש ממשלה מרגיש את כובד האחריות, בסדר, נכון, אנחנו מסכימים, מסכימים על זה שחקים, כשיש כובד אחריות מסוים, ואנחנו באמת ראינו ששחיתויות בעבר, הם לא היו על נושאים ביטחוניים, אם אני לא טועה, כמעט כאילו בכלל, הם היו על נושאים כלכליים או משהו כזה, אז זאת לא הסיבה. אז לא הולכים להיות לנו סחטנים. אז מה כן תעשה, תכלס, מה יקרה בפועל? וזה הקלש השני. מה שיקרה בפועל זה שראש ממשלה כזה פשוט לא יתפקד כראש ממשלה, אוקיי? וזה יהיה ברור מהרגע שהוא נכנס לחקירה, שהוא לא יתפקד כראש ממשלה, אוקיי? ולמה זה יהיה ברור? כי זה לא ברור אם אנחנו סתם עושים איזושהי החלטה של בוא נעשה 70 ח"כים באופן כללי, כי 70 ח"כים באופן כללי זה משהו שפוליטית יכול להיווצר מצב שכולם מסכימים עליו, אבל אם זה על מלחמה, אז זה נותן לכל שאר השותפות שלו פוליטית סיבה להתנגד לזה, אוקיי? אז מה שאנחנו טוענים זה פשוט שבן אדם שנמצא בחקירה לא צריך להיות ראש ממשלה ולא צריך לנהל מלחמה בפרט, ולכן זה שאנחנו נותנים את החוק הזה, אנחנו פשוט נמנע ממנו להיות ממשלה. זאת אומרת, מרגע שהוא קיבל כבר את החקירה, מרגע שזה הוחלט, ברור שהוא לא יכול לקבל החלטות לא מבצעיות ולא אחרות, ברגע שזה הוחלט, כבר הלגיטימציה שלו תתערר, ואנחנו פשוט לא רוצים שראשי ממשלה שנמצאים בחקירה יהיו ברשות הממשלה. מה אנחנו כן מוכנים? אנחנו כן מוכנים, כדי לא להפוך את המצב לאבסורדי, שבמקרה הספציפי שראש הממשלה מקובל כל כך, כאילו כבר רחב שיש לו רוב מיוחס, זה לא סתם, כאילו זה אפילו יותר מרוב מוחלט, זה כאילו 70 ח"כים,
אז אם באמת כבר בשלב שהוא, כאילו זה לא באמת יגיע למצב הזה שהם צריכים להצביע עליהם לצאת למלחמה, לכן כל הטיעונים האלה של זמן להיכנס את הכנסת, לא סביר לכולם לקרוא את המידע, זה לא הולך להגיע, אוקיי? ההחלטה, ההחלטות הולכות להיות די אוטומטיות במקרה הלא כזה סביר שיקהן כזה ראש ממשלה בכלל, אוקיי? לא הולך לכהן ראש ממשלה בתפקיד שברור שהוא לא יכול לעשות את הדבר הכי חשוב בו, ואם זה כן, ואם זה כן חשוב, אז אם זה כל כך חשוב וכולם כל כך תומכים בו, עד כדי כך שהם מוכנים ש-70 חברי כנסת יצביעו בעד לתת לו את הזכות, הם לא צריכים להצביע, הם צריכים רק כאילו לא להתנגד ברגע שנכנסים לחקירה. כבר שמה השלב הזה יעצר, ברגע שהם נכנס לחקירה ויש המצע של היועץ המשפטי, הוא מהליך, מתחיל להליך. טוב, בשביל שנספיק, אז עכשיו. אתה אומר שלא יכול שחברי כנסת לא יתנהלו באופן סחטני, אבל למה שחברי כנסת חרדי, שלא מסכים עם ילדיו במלחמה, יפעל, לא יפעל בסחטנות בנושא, בטח ובטח אם הוא באופוזיציה, אבל גם אם הוא בקואליציה. חושבים שזה הרבה פחות סביר, וגם בלי חרדים ובלי ערבים, אנחנו עדיין נמצאים עם מעל 70 ח"כים שיכולים לנהוג באחריות. כאילו, עלה כאן משני הצדדים שח"כים, חברי קבינט או זה, כאילו, זה משהו שזה אנשים שינהגו באחריות. בקיצור, אנחנו לא נגיע פשוט למצב הזה. אנחנו לא נגיע למצב שראש הממשלה צריך לנהל מלחמה, לכן כל הטיעונים האלה כאילו לא רלוונטיים, ואנחנו נגיע רק למצב שברגע שהוא נכנס לחקירה, לא תהיה לו לגיטימציה, ולגיטימציה שראש ממשלה שנכנס לחקירה, יש רק אם יש לגיטימציה באמת רחבה בצורה משמעותית, כדי שלא יהיה כאן איזשהו אבסורד כזה של כולם רוצים שהוא יהיה ראש ממשלה, אז מה, אפילו שהוא בחקירה, אפילו ש... סבבה, אז אם אתם מוכנים לתת לו את הזכות להחליט במלחמה, אז בסדר. אז במקרה הזה אתם יכולים, כאילו זה הגיוני שהוא יהיה ראש ממשלה. תודה.